לחץ לשלוש, כן, וגם דונטה סמית לא מצליח להיכנס למשחק הזה. דונטה סמית הוא שחקן מאוד חזק, מוכשר, אבל אם יש לו איזשהו חיסרון במשחק, זה הקליעה מבחוץ, ושחקנים נותנים לו לזרוק, לעתים הוא מתפתה לזרוק. ינגר עם הכדור עכשיו, דונטה סמית רק עם שתי נקודות, תראו את המהלך הזה, זה סל גדול של ראשון לציון, סמית עם הנקודות. יופי של מהלך, מסירה אדירה של ינגר, דלת אחורית.